כל בר דעת שפותח היום את האינטרנט וקורא דוחות על מה שקורה באריתריה, כולל דוחות של נציבות האום לפליטים וארגונים אחרים, יודע שמדובר במדינה שמסוכן לחזור אליה, מדינה דיקטטורית, ובעצם האחוזים של ההכרה באריתריים בכל העולם, הכרה כפליטים, הם אחוזים מאוד גבוהים. צריך לציין שמתוך ה-65,000 מסתננים שנכנסו לישראל, עד היום רק 14,000, זאת אומרת, פחות מרבע הגישו בכלל בקשה. לכן, כששומעים ארגונים מסוימים שקוראים לכולם בקשי מקלט או פליטים, ודרך אגב, בג"ץ גם ביקר אותם על זה בדיון על חוק הפיקדון, מרביתם המוחלט מעולם לא טרח אפילו להגיש בקשת מקלט, ככה שהם אפילו לא מבקשי מקלט. כן, אנחנו נמצאים בנקודת זמן מעניינת, החלטת ממשלה מגובה על ידי בגץ, כי בגץ קיבל את החוק לגירוש מסתננים. אנחנו רגע לפני ההחלטה, והנה מתחיל קריאות להתחתן עם מסתננים, להחביא אותם בעליית הגג כמו איתן הפרנק, וגם עצומות של סופרים ואנשי אקדמיה. אני סופרת ואף אחד לא פנה. אבל מצד שני, יש לנו פה איש אקדמיה שחתם על העצומה. תסביר למה אתה מתנגד לגירוש המסתננים. תודה. אני מתנגד מסיבה מאוד פשוטה, כי מדינת ישראל עושה עוול. א', אם הם לא מבקשי מקלט או פליטים, למה לגרש אותם למדינה שלישית? למה לתת להם 3,500 דולר? כן, לך ברירה. תן לו לסיים, אחרי זה ברירה. אני אין לי בעיה, אני... בגלל בגץ. בגץ קבע את זה. שמעון, יש ועדה לקביעת מעמד פליט. מעלים את כולם לוועדה לקביעת מעמד פליט, ואני אומר, לא צריך לשלוח אותם הביתה, לא בגץ, לא סערונים. הוועדה קובעת שאתה לא פליט? באותה שנייה, תביא את המזוודה לך הביתה. אבל הם לא באים לוועדות. אתה, בחייך, I wonder why, אתה יכול להכריח אותם לבוא לוועדות. שתיים, וזה לא פחות חשוב. הקשר הגורדי הזה שעשו בין מבקשי מקלט פליטים, סלש, תקרא להם מסתננים, לבין דרום תל אביב, הוא קשר נועל. מדינת ישראל הפקירה את דרום תל אביב, כולל הממשלה הנוכחית, במשך עשורים. ומה שהם עשו... ואז אתה דופק אותם. עוד יותר! שאתה חותם בעד זה. אתה מזרחי שבעד דרום תל אביב, ואתה דופק אותם יותר. אז אני, במקום זה, אתה רוצה שאני אגרש אנשים למדינה שלישית, שחלק מהם נפגעים שם. למה? כי בגלל... אני נשגב מבינתי. איך אתה? ואני יודעת שאתה באופן מאוד מאוד אמיתי ואותנטי, בעד מזרחים, בעיקר בעד מזרחים נכשלים, שכונת הארגזים, whatever. מוכשלים. מכירה אותך. איך אתה לוקח את האויב הכי גדול של האנשים האלה, וזה המסתננים. כן. אויבם של נשים. לא, זה לא המסתננים. של צעיר. רגע. אני הסתובבתי בשכונות, אני הכרתי את אלי שבע שדפקו למכות, אני הכרתי את טובה שגרה בבניין רק עם שחורים, האישה בת 70, לא יכולה ללכת לשוק הכרמל, לא יכולה לזוז. איך אתה, שנושא את הדגל של האנשים האלה, פתאום יותר חשוב לך הזכויות של האיש השחור שהגיע מאפריקה באופן לא חוקי? אוקיי, אל תגידי יותר חשוב. אוקיי, בוא נאפשר. יש פה התנגשות. זה לא נכון. מה שאת אומרת, זה לא... הם אומרים, לא אני. אבל אתם תאפשר בו, שאלת אותו. זה לא נכון. אני לא חשוב לי זה על חשבון זה, וחוץ מזה, יש פה טעות טרגית. הטעות הטרגית היא שפתאום יום אחרי שמודיעים שמתחילים גירוש למדינה שלישית ונותנים להם כסף, מודיעים גם שיביאו כמה... עשרות אלפי פיליפינים לתעשיית התיירות בישראל. אז בואו נשים את הדברים על תיקונם. זה לא אלה נגד אלה. זה קבוצה מאוד ברורה של אנשים שמרוויחים הון עתק מדלתות מסתובבות ולא מוכנים לקיים מעמד. אבל הם אומרים, לא אני אומר, זה הם אומרים. לא, אני לא רוצה לדבר על השכונות. ברור לי שהלחץ הוא על תושבי השכונות. אני שואל אותך שאלה פשוטה. צריך להוציא אותם מהשכונות נקודה. לאן? לרמת השרון? לא, אתה ברגע, חברים, תנו לי לנהל את הדיון, תודה רבה. למה אתה כועס? אני כועס כי אני חושב שאנחנו כאן, אנחנו מתעסקים כל היום. מזרחים, לא מזרחים זה. אני מדבר איתך דבר פשוט. אני אין לי בעיה, אני רוצה לשמוע פתרון. אני מכיר את הסיפור. רגע, לא, תן לסיים. אני מ-2007 מלווה את הסיפור של המסתננים. ראיתי את בגץ החזרה חמה שהכניס לפה 60,000 איש, זה היה ארגוני השמאל. אחר כך נכנס נועל גדרה חדרה, ב-2009. מי אתר נגד נועל גדרה חדרה של פיזור? ארגוני זכויות. כן, נכון, אתה רוצה לבדוק אותי? לא, אבל זה לא נגד זה. רגע, אני רוצה לספר לך כמה דברים. עכשיו אני בודק את זה. גדרה חדרה זה אפרטהייד, זה לא נועל פיזור. ברגע שאתה אומר לאנשים, כן.
ברגע שאתה אומר לסוג מסוים של אנשים שאסור להם להיות בקו אווירי, בין קו חדרה לקו גדרה, לא לשהות, לא ללול, כדי לפזר אותם. לא. אז איפה אתה רוצה שהם יהיו? אז הם יהיו לדרום תל אביב. אתה לא רוצה, אתה רוצה לשמוע את עצמך. יש להם שום בעיה, קח את האנשים האלה שעובדים. כן. תן להם אשרות, תן להם לעבוד. עובדים היום. אסור להם לעבוד, כולם עובדים לא כחוק. זה לא נכון, בג"ץ קבע, אתה פשוט לא מדייק. אבל בג"ץ קבע שלושה חודשים נותנים להם חידוש ויזה בלי אישור לעבודה, ובג"ץ קבע שאסור להסתכל על המעסיק שלהם, כי ההעסקה שלהם היא חובה מתוקף זה שהם צריכים להתקיים. נו יפה, אז לכן נותר להם לעבוד. אבל מדינת ישראל עדיין נוצרת אותם. אבל נותן להם לעבוד. אתה מאמין שהם יכולים להיכנס לכל שכונה שהיא לא שכונה נכשלת? אתה מאמין בזה? לא ברור שלא. איפה יהיו? אבל תנו לי רגע לתת לכם. אז בכל מקרה הם יהיו עול. אבל תסתכלו, ראיתם את אילת? איפה הם גרים באילת? הם גרים בעונש בסינגסינג, כולם עובדים במלונות. תכשיר אותם לעבודה מסודרת, ואז תתחיל לתת להם עבודות, ואתה תראה שיש פשוט לתת בארץ. תגיד, אלי, איך בסוף, בדילמה בין המזרחיות שלך, לזה שאתה שמאלני, אתה כל הזמן בוחר בשמאל, ואתה דופק את המזרחים. תענה, הכל, כל מה שאמרת עכשיו, אתה בוחר בימין הנאות הגזעני. זה שקרא לאמיר אוחנה סטייה, זה שקורא לאוחנה, אלי אוחנה, לא אני קראתי כזה דבר, אתה לא עונה, אלי. מה אתה